שלום חברים, לגבי הספירות, פעם חשבתי שצריך למצוא מספר 1, אומרים לך 10 ספירות, אז למצוא את המספר 10 בכל מיני דברים בסיסיים, כמו צבעים, מימדים של תנועה, אותיות, נינים, כל מיני דברים בסיסיים, מבנה הגוף שלנו, אנחנו צריכים למצוא את המספר הזה מתקיים בכל מיני דברים בסיסיים, להבין שזה מספר אלוהי, משהו שהבורים רצו לעשות, להשתמש במספרים מסוימים. חשבתי שאני צריך למצוא מספר שהוא מייצג את המבנה האלוהי, וכל דבר אלוהי צריך לקיים את המספר הזה. באיזשהו שלב גיליתי שזה לא מספר אחד, אלא יש שישה מספרים אלוהים שהם ספירות, אתה יכול לספור אותם. אוקיי, שאתה אומר אחד, זה ספרת אחד, שתיים, שתיים. אז מה עם המספרים האלו שנקראים ספירות כי ניתן לספור אותם? בשונה מאפס, שבאפס אין לך מה לספור, זה מספר, אבל אין לך מה לספור בו. אז יש לך ספירות אחד, שתיים ושלוש, זה מספרים עוקבים שהם מספרים אחד אחרי השני, אחד, שתיים, שלוש, ומספרים כפולים, שש, 12 ו-24. עכשיו יש גם מספר כולל בכל המערכת הזאת של המספרים, מספר שהוא גם עוקב וגם כפול, 3, 3 הוא עוקב ל-2, והוא גם חלק מהכפולות כי אחריו מגיע 6, אוקיי? אז יש לנו מספר כולל, ויש גם מספר שהוא אנטי, אנטי זה אומר שהוא לא שום ספירה, אם עד עכשיו ספרנו דברים, פתאום יש לך משהו שהוא אנטי, 0, 0 כמו שקוף, אוקיי? שקוף, אתה לא סופר שם שום, אין בו שום צבע, או למשל נפל, זה לא יצור חי, אז אתה סופר אבא, אמא, סוגי אבות, סוגי אמאות, פתאום יש לך נפל שהוא בכלל לא יצור חי, אז הוא אפס. או חוסר תנועה, יש לך מימדים של תנועה, קדימה, אחורה, מן השמאל, למעלה, למטה, פתאום יש לך חוסר תנועה. חוסר תנועה זה אפס. אוקיי, אז באיזשהו שלב גיליתי שיש שישה מספרים שהם מתקיימים בבת אחת בכל נושא מהנושאים האלו, בצבעים, בממדים של תנועה, בכל מה שדיברנו עליהם, מבנה הגוף שלנו, יש כמה מספרים שמתקיימים במקביל. וברגע שהבנתי את זה, אז אני במקום לחלק את הגוף שלי לשלוש ראשים, שלוש עיניים, שלוש פיות, שלוש עיניים, שלוש ידיים, אני פשוט מאוד מבין שיש איבר ראשי, ואז יש כל מיני סוגים של איברים ראשיים. אני הולך על מכנים משותפים, איבר שמכיל יותר משישה פרטים, יותר משישה איברים משניים. אז הראש מכיל אוזניים, עיניים, אף, פה, הוא מכיל שיניים, לשון, הוא מכיל יותר משישה איברים. הגוף שלנו, החלק האמצעי שמחבר את כל האיברים, גם הוא מכיל, יש לו מלא מפרקים, יש לו מלא חוליות, אוקיי? יש לו מלא חוליות, יש לו שתדדים, בטן, איבר מין, עקוז, אוקיי? אז גם הוא מכיל יותר משישה איברים. הידיים שלנו מכילות רק האצבעות, כל אצבע מכילה שלוש פרקים, אוקיי? אז מכיל יותר משישה איברים משניים, אז יש לנו שתי ידיים, שתי רגליים, אז כמה איברים ראשיים? יש שש, ראש, גוף, החלק האמצעי של הגוף שמחבר את הכל, שתי ידיים ושתי רגליים, זה שישה איברים ראשיים. ברגע שגיליתי את זה, נהיה לי מרגוע, נהיה לי תפיסה שאני לא צריך לצפות להיות חייזר, משהו שהוא כל כך רחוק ממה שקורה כיום. ועוד דבר, יש אנשים שנולדים עם שישה אצבעות, ואז בבת אחת הוא מקיים גם ספירה של שש, בכל יד יש לו 6, אז זה גם ספירה של 12, בכל רגל יש לו 6, אז זה עוד 12, ביחד זה 24, אז הוא מקיים גם 24, רק עם האצבעות שלו, הוא מקיים במבנה הגוף 6, 12 ו-24, וגם הוא מקיים 3, גם אנחנו מקיימים 3, פלא גוף עליון, פלא גוף אמצעי ופלא גוף תחתון, הוא מקיים גם 3, ואבא זה 1, אמא זה 2, אז אנחנו מקיימים גם ספירה של 2. אז פשוט יש כאלו שהם יותר אלוהיים, ו... חשבתי שכדאי להזכיר את זה, יש לנו 24 סוגי איברים, אז 24 סוגי איברים, למשל ציפורן, אני לא אספור את כל הציפורן, זה סוג איבר, יש 24 כאלה, שערות, יש כמה סוגים של שיער, זקן מגיע לגודל מסוים לגודל יותר, זה לא כמו השיער הזה, השיער הזה יכול להיות כמו רפונזל, לתת מפרופורציה להגיע לאורך ממש ארוך, אוקיי? אין לו גבול לגודל של השיער הזה. אז יש שיער שהוא כמו זיפים, אוקיי, כמו הגבות או כמו השערות שיש לי בידיים, כמו זיפים כאלה, יש פלומה, משהו כמו השערות שיש במצח או באוזניים פה בחוץ, יש פלומה, שערות מאוד מאוד דקות, אז זה סוג אחר של שיער, הם לא מתנהגים אותו דבר. אם נפרט את כל האיברים האלו, אנחנו נגיע ל-24 סוגי איברים. ואמרנו שכשאבא ואמא מזדווגים, אז נהיה חיבור בין 6 איברים של הגוף של האבא, לבין הגוף של האמא, שזה עוד 6, ואחד נהיה 12. וברגע שהם מתחברים, עדיין נשאר 24 סוגי איברים, אוקיי? איבר מין, איבר מין, ראש, ראש. עדיין נשאר 20, אותם 24 סוגי איברים, עדיין נשארים אותו דבר, למרות שהם מתחברים, זה לא שנהיה 48 פתאום. אז עד כאן היום חברים, נתראה בפעם הבאה, יאללה ביי.